שמי שלומי שרביט, נשוי לנוגה, אב לבר, רועי וסער, וכך נראית העבודה שלי. אני עובד החזקת רשת במחוז צפון, אנחנו עובדים במסוקים, שזה שטיפת מבודדים, תיקוני חוטים, בהתקנת כדורי עזרה. זה מונע מטייסים אזרחיים וצבא להתנגש בחוטים, הגנה שלא להתרסק. אנחנו עושים תדריך עם הטייס, עולים לאוויר, מגיעים 10 מטר מהחוט, מצביעים על המקום שאנחנו צריכים לבוא להתקין כדור, ואז אני מבצע את העבודה, והוא במקביל מסתכל שאנחנו לא יורדים, עולים מעבר למותר. העבודה הזאת דורשת ריכוז מלא, האדרנלין זורם בגוף, אתה יושב הרי בחוץ, אתה לא יושב בתוך המסוק, אתה יושב מתחת למגלה שלו. מתחתנו, החוטים הם עם זרם. מטר לפה, מטר לשם, אתה מתרסק פשוט. אתה צריך להיות נקי בראש, כי ברגע שהראש שלך יהיה עסוק בדברים אחרים, התאונה תבוא. להציל לחיים זה העבודה שלנו. חברת החשמל, איתכם בכל רגע.